כדי לצלם סרטון כזה אתם צריכים להביא חצובה או כיסא, מצלמה וכדור. כל זה צריך להיות מצולם בשוט סטטי ללא שום תנועה, כמו שאתם רואים שוט סטטי ריק, עליו מתלבש שוט של שחקן זורק את הכדור ושוט נוסף של פגיעה בסל. כל מה שבאמצע הוא מתבצע באופן דיגיטלי. אז אוקיי, מתחילים בזה שמייבים את החומר לבפנים לפרמייר, מתחילים בשוט הראשון, מוצאים אותו קודם כל, הנה זה השוט הריק, בוא נייב אותו לבפנים, נעשה לו frame hold, נמרח אותו על כל האורך הטיימליין, נמצא עכשיו את השוט השני שאנחנו צריכים של הזריקה, הנה הוא מתחיל כאן, נעבה אותו גם, נמצא את השוט השלישי של הזריקה לסל ופגיעה, הנה כאן, ומכניסים אותו גם. עכשיו אנחנו רואים, זה הסרטון, פה הכדור פחות או יותר צריך להגיע לסל כבר, נשים לנו מרק. עכשיו נחפש שוט טוב של כדור כדי שנוכל לחתוך אותו, כמו כאן, נשים לעצמנו מרק, נחתוך כאן את הסרטון על מנת שנוכל לעשות מסכה, אבל לפני שאנחנו עושים מסכה אנחנו נשכפל אותו, את הלייר, ונשים אותו מעל כולם. זה הלייר שאנחנו ניקח ממנו את הכדור, עושים מסכה של עיגול ומקטינים אותו לגודל הרצוי כדי שיותר נוח, מחבים את שאר הלארס כדי שנראה בדיוק מה אנחנו בוחרים, נקטין אותו ונוריד את הפדר לשתיים. אנחנו רואים שעדיין יש לבן סביב העיגול שזה השמיים, נעשה expansion פחות אחת, אולי אפילו פחות שתיים. טוב, נתקן קצת המסכה, בוא נראה, בסדר גמור, נדליק את הלארס חזרה. עכשיו לכדור שציינו מסכה, שזה הלאר הכי עליון, נעשה לו את frame hold, ועכשיו נעשה לו גם נסט. מה שנוצר זה כדור שתקוע באוויר, שזה מה שחתכנו. עכשיו הבעיה השנייה זה הכדור שממשיך לעוף. מה שנעשה זה בשלב הזה נצייר מסכה, נחלק את השוט לשתיים, שוט הימיני זה השוט שזורקים את הכדור, ועכשיו מה שרואים צד שמאל זה הלייר הריק. אוקיי, עכשיו ראינו שכאן במרק הזה הכדור צריך להגיע לסל כבר, נביא את השוט של הזריקה לסל, נמצא איזשהו נגיד זה מקטע טוב, נצייר מסכה סביב הסל עצמו רק, לא חייב כזה מדויק אבל אוקיי. אז עכשיו יש לנו דבר הבא, זריקה, כדור עוצר, אין כדור וכדור מגיע לסל. זה אומר שכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להשלים את הכדור מהקטע הזה עד לקטע הזה, מקטע הזה. ניקח את הכדור שעשינו מ-hold frame ונכניס אליו את האפקט transform, נפעיל את הפוזישן ונלך עד למקטע שהכדור פוגע בסל ונזיז אותו על ידי פוזישן. הנה כאן, הכדור עכשיו טס בקו ישר שזה לא אמיתי, אז על ידי גרירה של הידית הזאת אפשר לעשות לו את התעופה קצת יותר בעיגול, והתוצאה מצוינת. עכשיו ברגע הזה שהשוט נכנס של הפגיעה אנחנו
נמחוק את הכדור, נחתוך את הלייר של הכדור הדיגיטלי, כדי שהוא פשוט ייעלם, וימשיך הכדור האמיתי. ונוסיף לו על ידי Transform, נבטל את ה-Use Composition Shutter, ונוסיף לשאטר שלנו של 360, שזה מוסיף לו כמו Motion Blur, אבל יש לנו פה בעיה למעלה של המסכה שהיא מופיעה, מגלה לנו את הכדור הראשון, אין שום בעיה, אנחנו נזיז אותה פשוט, נראה באיזה, הנה בפריים הזה, אנחנו פשוט נזיז אותה קצת ימינה. אוקיי, בוא נראה, בסדר גמור, כמובן אפשר לשחק עם הפוזישן עוד קצת ולשנות את המסלול טיסה שלו עוד אם רוצים, וכמו שרואים כשהכדור מגיע לסל הוא נהיה קצת יותר קיי, אז מה שנעשה זה פשוט נפעיל את הלומינטי קורקשן ונראה שהכדור מתחיל להחליף צבע כשהוא מגיע ליצים, זה אומר שנלך לבייזיק קורקשן, לבלקס ווייטס נפעיל אותם, וכשהוא מגיע לסן נוריד לו את הבלקס ואת הווייטס כדי שיהיה בצבע של הכדור שמגיע פחות או יותר, ונרנדר עכשיו כדי להסתכל על התוצאה הסופית. התוצאה הסופית היא פחות או יותר סבבה לגמרי, כמובן תמיד יש עוד מקומות לשחק ולשנות, אבל לצורך העניין נסתפק בזה. מקווה שנהנתם והבנתם הכל, אם לא אני מצטער.